בסדר. מה שלומכם? בסדר. יכולים לשאלה הראשונה? יאללה, כן. מה התפקיד של אבא במילואים, מה הוא עושה כשהוא לא בבית. אבא שלנו מ"פ, אז מה הוא עושה? שומר. אבא הוא חופל פלוגתי, הוא החובש של הפלוגה. מג"ד. הוא מג"ד. לוחם. בחפ"ק של צומן הם מעבירים לתוך עזה פצצות, חומרי נפץ, כל מה שצריך. כאן מ"פ. אבא שלי גיבור. נכון כולם נראים רגילים, אבל אנחנו עם של גיבורי על, וכל אחד תמיד מסתתר חייל. איזה כוחות חדשים גילית בעצמך בתקופה הזאת? וואה. עזרתי יותר. התבגרות. אתה יותר צריך לעזור בבית ולהיות עם האחים. במיוחד שאתה האח הכי גדול. כן. אני מרגישה כמו אבא שלי שהוא עוזר במילואים, שאני גם רוצה לעזור. שאני גיבורה ושאני יכולה להתמודד בכל מיני מצבים. בלי החיבוק של אבא זה היה מאוד מאוד קשה, היה הרבה בכי, שהוא היה אומר שהוא חוזר למילואים, אבל צריך להתמודד עם זה. מה הדבר שאכלתם הכי הרבה כשאבא לא היה בבית? מנתקים. עוגיות. מתוק. הרבה פחמימות. הרבה פחמימות. אני אכלתי הרבה שווארמה. מלא פסטה. קורנפלקס. אבא שלן. מנות חמות. שניצל או מנה חמה? איזה תפקידים חדשים היו לך בבית כשאבא לא היה? וואו, כל כך הרבה. כלי, לנקות את הבית. בדרך כלל אבא מוציא את הכלבה שלנו, אז עכשיו היינו צריכים לעזור יותר. לפעמים לעזור לו בשיעורי בית הדברים. להכין לפעמים אוכל וכזו. מה, איזה אוכל אתה מכין? טוסט. אני הגדול, אז הייתי צריך לעשות הרבה דברים. אני סידרתי, בישלתי ועזרתי עם האחים הקטנים. הוצאתי את הכביסה מהמכונת כביסה למייבש, למייבש לספה. בשבתות הייתי עושה קידוש, ברך על הלחם. גיליתי תחושה של אחות גדולה, שיכולה לקחת פיקוח על ילד קטן וגם על הבית. מה היה הכי חסר כשאבא לא היה? טוב, היה משעמם בלעדיו. הייתי הולכת לבית כנסת בלי אבא. תמיד כזה שמישהו מבואס או משהו, הוא ישר מתחיל להגיד בדיחות וזה. את הכיף שלו. ולא היה מי שיהרוג את הג'וקים. צחוקים, הערב לפעמים אני רואה איתו סרט. אווירה. הוא היה תמיד חוזר במיוחד בשביל המשחקים שלי. אפילו לכמה שעות כדי לא לפספס שום משחק. משחק של מה? כדורגל. היה לי מאוד חסר לראות את המשחקים של מכבי, לדבר איתו. להתחבק והאוכל הטעים שלו. מה הדבר הכי מוזר שאבא הביא איתו מהצבא הביתה? הוא הביא מעזה לוחית רישוי כזה של מכוניות. שימורים. מלא שימורים. שוקולד, קקאו, עם טונה, עם כל מיני דברים שלא טירה, סננס, לא טעימים אפילו. הוא הביא כזאת קופסה מעץ שאי אפשר לפתוח אותה. ואני כל כך רציתי לדעת מה יש שם. זה שוקולדים של צבא כזה, אז הוא הביא מלא שקית שלמה. זה היה טעים? לא טעמתי, זה היה נראה כמו קקי כזה. את זוכרת את הפעמים הראשונות שהוא בא? איזה ריח היה לו? כן, הוא מסריח מאוד. אז הוא הביא איתו ריח מסריח. איך התחושה שאבא חזר הביתה עכשיו? אבל זו תחושה טובה, מרגישים בטוחים. יודעים שהוא לא ייפגע או משהו. פתאום עכשיו מרגישים אותו יותר, כיף איתו יותר. שמחה, תחושה של משפחה. מרגיש יותר כיף, פחות משעמם. כן. כיף. זה מרגיש כאילו שחזרנו לשגרה הרגילה. כולם בבית ואני לא צריכה לדאוג. אתה אוהב את אבא שלך, ופתאום הוא בא בהפתעה ואתה שר ורץ לחבק אותו, זה מרגש. לפשוט מעליי את החיים, איך אני אוהב לחזור הביתה, הלב של האישה שאני חי איתה, להחזיר את השפיות שלי אליי כבר, את כל הרגעים הרגילים, איך אני אוהב לחזור הביתה. מה גילית על אמא בתקופה שאבא לא היה? גיליתי באמא לביאה. היא ממש חזקה. שגם לאמא יכול להיות קשה, אבל שהיא חזקה. גיליתי שהיא מאוד מאוד אוהבת את אבא, ושהיא סופר הירו, הכי טובה בעולם. אני מסכימה עם גור, אנחנו גאים בה. בתור משפחת מילואים, מה המסר שלכם לכל עם ישראל? שהכל לטובה. שישמרו על עצמם. אמנם היה קשה, ועשינו
מאוד, אבל אם טורפים, אז זה היה שווה כל יום. כל אחד בשביל כולם. יש חיילים ששומרים לנו ולא צריכים לפחד. תמיד לשמוח. ולזכור להיות מאוחדים. בעיקר בגלל שיש הרבה אנשים שמסכנים את החיים בשביל זה. איך אני אוהב לחזור הביתה